איך אני שמעתי את אמא ואבא מדברים, הייתי ילדה קטנה, היא אומרת, מה הלך לבית הכנסת, לאבא של אמא, היא הייתה דתייה, דתייה. חביבתי, הלך לבית הכנסת. הוא אומר, תראי, אני רוצה ללכת. למה לי ללכת לקחת את המקום הזה, הזקן הזה, שיום יום מרזיק את הקהילה, את הבית כנסת הזה. בארבע בבוקר הוא קם, הכל מתפוצץ מקור בקוץ. הוא כבר הולך לבית הכנסת. עכשיו אני אבוא בגלל זה שאני אתן קצת כסף, ייתן לי את המקום שלי. אני לא רוצה בזה. והתירוץ שלו, אבל הוא היה הולך כי בכל זאת. הדת זה הייתה חזקה מאוד, מאוד חזקה. אפילו פה אני לא ראיתי כאלה אדוקים, כאלה קשרים כמו שהיו שם לרדים. באמת. הם היו מאוד מאוד, ושמעתי שאם הטליתות הלכו למוות. אתה יודע מה זה פסח? איך קרצפו אנחנו יצאנו מזה בזמן? פרט אנחנו קרצה... אבל אנחנו עושים את זה בגלל הניקיון, או לא, אבל האבנים, האבנים בכניסה לבית יש כאלה אבנים, ובין זה גדל גם עשב. ראית פעם עם המטטה, מטטים, הכל שלא יהיה חז וחלב, תגידי, עד כדי כך, עד כדי כך היית. עד כדי כך היו, זה הכל יהיה. אני זוכר, זה היה מאוד מאוד מרשים. את הבוחר הזה שראית שם, הוא היה עם זקן עד פה, עם זה הוא. והוא היה עושה סדר פסח, ואנחנו ישבנו כולנו יחד. ואנחנו כמו משפחה, אחד. באמת, אשתו אהבה מאוד את אמא. ואבא וזה, וישבנו. פסח, ולעשות את כל הברכות ואת הדרשות ואת הסיפורים של התנ"ך באור הבוקר. אין. זה צריך אומנות, אני חושב, שככה, היה משהו מאוד מאוד קדוש, מאוד זה. שבת אותו דבר. אז היה לנו צועניה שהייתה באה להדליק... בביטול. הצועניה הייתה עוברת, מדליקה את האח, אחרת אין חום, אין חימום. את יכולה לקפור וקור. הם לא מדליקים, לא שום דבר. ספרי קצת על השבת בבית. אני זוכרת אמא, בחמש בבוקר כבר הייתה הופעה. ביום שישי, להספיק. להכניס את הכל בתנור, טבון כזה. אתה יודע, את יודעת? הכל, שיהיה לשבת, יום שישי, הכל בערב, הכל מוכן, וחמישה ילדים, לרחוץ אותם בפיילה לא קל. שהכל יהיה מוכן עד שאבא בא. שאבא בא, אדון הגיע. ככה זה היה, והייתה אהבה מאוד ביניהם. הם שניהם הכירו בצבא, במלחמה הראשונה. אמא הייתה אחות והוא היה חייל. אוי, חגים. חגים זה, איך אומרים, זה נשאר לנו עד עכשיו. זכרים שאמא הייתה עושה את זה, אמא הייתה עושה, מה היא לא הייתה עושה, הכל, והכל לבד. החגים זה היה מחג הכי קטן. קטן, עד החג הכי גדול, אצלה זה לא היה קטן או גדול, הכל היה חג. אז בחגים, מאיך אתה הרגשת חג? ראשית כל, מחליפים כל הבלונות, מחליפים את השטיחים, מחליפים את הפסח, היה ציוד מיוחד, קשר לפסח, אז היה צלחות וצירים, והכל, הכל, הכל, ציוד לגמרי,
מטבח לגמרי אחר. זה היה לפסח. לחגים רגילים היא הייתה עושה כל מיני מאכלים שעד היום אנחנו זוכרים אותם. החגים היו, זה הייתה מאורה חגיגית פשוט חמה ושלווה, ולא היינו חוגגים לבד. שם היינו השכנים, היינו כמו משפחה. זה היה בית דו-קומות שהיה שלנו הבית. והאנשים שגרו למטה היינו משפחה. לא התווכחו, אף פעם לא שמעתי מילה שהבית שלנו ולא שלהם. זה לא שמעתי אף פעם. וכל החגים, פסח וראש השנה, הם היו עולים אצלנו. היינו עורכים שולחן רחב וארוך. היה פרוזדור גדול אצלנו בבית, נאמר במידות של היום, ארוך, היה 20 מטר, ככה ארוך ורחב, אולי 5 מטר, 6 מטר, והיה שולחן יפה, והיו עולים כולם, וזה ברור, זה ברור שהיינו יושבים עם השכנים. לכן כשהשכנה שלי, החברה הכי טובה, שגרה לא רחוק ממני, קרוב, גם הם היו מצטרפים, וכל הידידות והקשר היה מתחזק בזה שהיינו חוגגים את החגים ואת השבתות לפעמים. בכלל, בקיץ היינו יושבים ביחד, ערבים שלמים היינו יושבים, וההורים היו עושים שולחן בנפרד עם כל מיני דברים טובים, והילדים בחדר הסמוך, היינו יושבים ומשחקים וקוראים ושרים, והיה חיים שלא ניתן לתאר, כמו שהיו החיים יפים. כל זה היה